הגמרא מספרת, המדרש מספר, שיום אחד פגש אליהו הנביא, רבי יהושע בן נביא את אליהו הנביא, ושאל אותו, אני רוצה לפגוש את המשיח, איפה הוא? אמר לו, בשערה של רומי. נסע לשערה של רומי, ונתן לו את הסימנים, הוא ראה את המשיח, שם תחבושות על פצעים, ברגליים, בידיים, שם תחבושת ומוריד תחבושת. לא מוריד את הכל, אלא אחד אחד. שאל אותו, למה מר, למה אתה שם אחד אחד, ולא מוריד את הכל ושם את הכל? הוא אמר לו שאם פתאום השם יגיד לבוא לגאול, שאני מהר יזדרז ולא יתעכב. שאל אותו, מתי תבוא, מתי יהיה הגאולה? אמר לו, היום. מהר רץ לרגיעו הנביא, עד שהוא הגיע מרומי לארץ ישראל, עבר כמה ימים, לא בא המשיח. שאל אותו, איך לא בא המשיח? אמר לו, אמר לך, היום אם בואו תשמעו, אם תחזרו בתשובה היום, אז היום הוא יבוא. אסור להגיד עד פסח יבוא המשיח. משיח יבוא היום. אם היום יהיה כמו שצריך, למה להרחיק את המשיח? זה לא טוב, צריך לקרב אותו. היום יבוא המשיח. עכשיו, מסופר על צדיקים גדולים, שצדיקים גדולים היו שומעים רעש משונה, היו אומרים, הנה זה הקול של השופר. היו מאמינים כל רגע. נדגים מניכרים של התורה הקדושה, אנחנו מאמינים כל רגע שיבוא הגאולה, כל רגע. מי שלא מאמין שכל רגע יביא הגאולה, הוא אפיקורס, הוא כופר. אנחנו מאמינים כל רגע שהמשיח יבוא. עד פסח זה כפירה, זה רחוק. מאמינים היום. לא עד פסח, היום. אסור לתת סיסמאות בחיים. תדעו. הקף של שוב הישראל אין סיסמאות. חס ושלום יעשו עבירות ואולי עוד פסח. מה עם האמונה? לכן מי שיגיד לכם, מאז שנחרב בית המקדש, שנבואה ניתנה לשוטים, לטיפשים, ולקירות ולעצים. תלמדו את זה צדיק כלל. אף פעם אל תאמרו תאריכים, זה התאריך, אין תאריכים. ונבואות, נביא זה רק, נבואות אין נבואות. חס ושלום, לא יבוא עד פסח, ואז מה יגידו אנשים? עוד פעם האמנו סתם? לכן מי שיש לו סיסמאות, ישמור אותם לעצמו. סתם, זה סתם שובר את האמונה התמימה של אדם צדיק כמוך. לא תשבר האמונה, מה שלא יהיה אתה תעמוד עם אמונת השם. אבל יש אנשים ראויים, אז למה סתם להגיד? אנחנו מאמינים בכל רגע שהמשיח יבוא, היום, מחר, עוד רגע, עוד שנייה, כל רגע. אבל הוא לא יבוא, לא ביום שישי, לא בערב חג. למה הגמרא אומרת? כי אנשים טורחות להכין את השבת, ולא להפריע לאנשים שטרחו להכין את השבת. אז איך יבוא בערב פסח? להפריע לאנשים שטרחו להכין בשבת? אז זה כבר בעיה.